כל החבר'ה, זה לא היה שלנו משפטי פרדן כאלה, סתם כאילו, זה היה בגדר של צחוק, זה אין דעצות, לא היה איזה משהו שמישהו איפה נפגע או זה, זה תמיד אני עושים את זה לצחוק. בעצם כאילו, זה בכלל ככה הסתיים שמישהו אחד מהחדר החליט שהוא, זה לא מתאים לו, לא יודע מה קרה, הוא, אתה יודע, זה התחיל הרי ממישהו מהחדר שלנו. שזה יצא בטעות, כלומר, הוא לא התכוון בכלל. זה בהתחלה יצא לו בטעות, אבל כאילו, זה היה יכול להיפטר בזה שהוא היה אומר, אוקיי, זה בצחוקים, ולי הוא סיפר שכאילו מתעללים בו, וזה ממש לא נכון, כאילו. כשאני הייתי נוכח בפעמים לפני המקרה האחרון שלו, תמיד היה אומר, יאללה בואו, יאללה זה, וכאילו, הכל בטרוגם, בואו נשחקו, גם כולנו צחקנו, זה לא שהיה איזה משהו לא בסדר. השאלה, קילל אותו? לא, מה פתאום? מה פתאום? לא היה, באמת, שהכל זה היה צחוקים, זה כאילו, הם עשו את זה בצחוק, זה לא... השאלה אם אותו, איך קוראים לו? השאלה אם זה היה בהסכמה שלו? זה היה בהסכמה שלו. זה לא, בחיים לא ראיתי שכפו עליו, קשו אותו, אימו עליו, תפסו אותו בכוח, בחיים לא היה, שהוא התנגד, בחיים זה לא היה. לא יכול אפילו לשאול אותו, הוא בחיים. אני לא חושב שגיד שהוא התנגד אי פעם, כי כולנו ראינו, הוא בחיים לא התנגד לזה. יכול להיות שהוא הרגיש מושפל או משהו כזה? אני לא חושב, לא חושב. הוא היה חבר ש... לא, שאני טועה. כן, גם כן יש לו חולצה, עכשיו, הוא הלך אחרי זה בעד שבע, הסתובב עם החולצה של 51, שאלו אותו מה אתה מכין 51 לזה, אז הוא אמר, לא, העניקו לי איזה משפט פזם, אז לקח אותו איזה קצין אחד, דיבר איתו על מה זאת אומרת משפט פזם, שבקום מסתבן גם, כמו שזה היה, כן? אני לא יודע באמת מה הרגיש, אבל לפי מה שאנחנו ראינו, זה היה משפט כזה מצחיק כזה, לא כאילו את זה, אלא בכלל היה שם מכות, כאילו, זה היה כזה סתם כאילו לקטע. כי משפט בזם זה כאילו קונוטציות שליליות, אני הבנתי כן, שזה, כן. קטע, שזה קטע חברי, לתת לו חולצה, ש... כן, זה היה בקטע חברי, ברור. אבל גם לא ידענו, לי, מה שהקצין אמר לי, מה שהקצין שלי אמר לי, ש... אם לא היה את המילה, בכל הקטע הזה, בכל צחוק, אם לא היה את המילה, את השם מילים על משפט פזם, אז זה לא היה קורה בחיים, לא היו אומרים את זה. אתה מבין? הבנתי. בסדר. אוקיי. בעצם, לפי מה שאני מבין ממך, הם לקחו את זה קשה, למרות שלא היו כללות, זה בוטה בהסכמה, לא השפלה, קטע, הם היו חברים בכלל. כן, לגמרי.